טוב, הפעם נעשה אינטגרציה של פונקציות רציונליות, וההבדל מהקודם הוא שהפעם זה יותר מתקדם, כלומר פונקציות רציונליות פחות פשוטות. אנחנו נראה שימוש במה שעשינו בפעם הקודמת באינטגרציה של פונקציות רציונליות, אבל אנחנו נראה שפה אנחנו מתמקדים בפונקציות רציונליות קצת יותר מורכבות. אוקיי, קודם כל, ביטוי רציונלי זה, אנחנו הולכים לדבר על מנה של שני פולינומים. אנחנו ראינו שבסרטון של חילוק פולינומים, אנחנו יכולים להגיע לביטוי כזה, אבל בסופו של דבר אתם תראו שהביטוי השימושי ביותר הוא דווקא הביטוי שמגיעים אליו ישר בדרך שאני עשיתי, שזה ביטוי של של דבר כזה. אתם תראו את זה, זה בסדר, אפילו תראו את אותם פולינומים. אוקיי, רגע, שנייה אחת, יופי, בסדר. אוקיי, אז יש לנו פולינום, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נבצע חילוק פולינומים אם אפשר, עם מעלת המונה גדולה מהמחנה, ואז נוכל לעשות אינטגרלים. שימו לב לאינטגרלים פה. האינטגרל הזה זה פשוט של פולינום, זה די פשוט. הבעיה תהיה באינטגרל הזה, שזה של פולינום עם מעלה יותר נמוכה, עם פולינום עם מעלה יותר גבוהה, ואנחנו נראה את זה. עכשיו, רק לפני זה, אנחנו צריכים עוד כלי עזר אחד בפולינומים, שאומר, שזה המשפט הזה אומר אותו. כל פולינום שיש QX, שיש לו מקדם מוביל אחד, אבל אני אגלה לכם בסוגריים שאתם תראו שאנחנו עושים את זה גם מקדם שהוא לא מוביל אחד, אבל אוקיי, אל תגידו שאמרתי. אז אם מקדם מוביל אחד, ניתן להצגה כמכפלה, כמכפלת גורמים מהצורה x מינוס c, זה צורה אחת, וx בריבוע פלוס px פלוס q, זה צורה שנייה. יש לנו שני צורות. עד כאן הבנו שיש שתי צורות. אז בואו נראה מה הכוונה בצורות האלה. נגיד יש את הפולינום x בשלישית פלוס 1. אז מה שהמשפט הזה מבטיח, הוא לא אומר איך למצוא, הוא רק מבטיח שאם יש מקדם מוביל 1, אני יכול לפרק את הדבר הזה למכפלה של גורמים מהצורה הזאת, או הזאת, או גם וגם. למשל, את x בשלישית פלוס 1 אפשר לפרק ל-x ועוד 1 כפול, ש-x ועוד 1 זה מהצורה הזאת, כאשר c שווה מינוס 1. כפול x בריבוע מינוס x פלוס 1, שזה גורם מהצורה הזאת. דוגמה נוספת, x ברביעית מינוס 1, שוב פעם פולינום, עם מקדם מוביל. כשאני אומר מקדם מוביל, זה המקדם של החזקה הגבוהה ביותר, 1, אז באמת יש פה מקדם של 1, הוא מבטיח לי שאפשר להציג אותו איכשהו ככה. שוב פעם, הוא לא אומר לי איך, מה הצירופים שאני צריך לעשות, הוא רק מבטיח שיש איזושהי הצגה כזאת. לפעמים זה מאוד קשה למצוא אותה, אבל הוא אומר שקיימת כזאת. אז את זה אנחנו יכולים להפוך ל-x בריבוע מינוס 1, שזה, ו-x בריבוע פלוס 1, כן? זה מכפל מקוצר. שוב פעם, מכפל מקוצר על זה, אנחנו יכולים להגיע לביטוי כזה. שוב פעם, כפל פולינומי מהצורה הזאת. באופן כללי, זה הביטוי באופן כללי. אני חושב שהדוגמאות יותר מובנות, אבל שוב פעם, כפל של ביטוי מהצורה הזאת ומהצורה הזאת. כך אפשר להציג כל פולינום, שוב פעם, מקדם מוביל 1. מה שאמרתי לגבי כאילו שאפשר לעשות את זה גם מקדם מוביל שהוא לא אחד, פשוט אני חושב שהנקודה היא שמה שהמשפט הזה מבטיח זה שאם יש מקדם מוביל אחד מתקיים, אם אין מקדם מוביל אחד יכול להיות שיש, יכול להיות שאין, לכן המשפט הזה חשוב. אוקיי, אוקיי, עכשיו מה שהמשפט הבא יגיד לנו, שאפשר להציג את פונקציה ממשית שהיא חלוקה של פולינומים בעזרת הגורמים הליניאריים האלה, וכל גורם, טוב, זה לא בדיוק גורמים ליניאריים, זה הגורמים הליניאריים, זה לדעתי לא ליניארי, משתי הצורות הצגה הזאת. בקיצור, למשל, אם יש לנו אנחנו נראה דוגמה, אבל מה שזה מנסה להגיד זה שאם יש לי איזשהו פולינום ויש לי איזשהו ביטוי x מינוס c בחזקת 3 ו-x בריבוע פלוס pnx פלוס q נגיד בחזקת 2, אז זה אומר שאני יכול להציג את הביטוי הזה, את הביטויים האלה אני יכול, יש לי שלושה גורמים ש... יודעים מה, נעשה את זה בלי זה, רק זה כדי שתבינו את הרעיון. אוקיי? יש לי פולינום חלקי הדבר הזה. מה שאומר המשפט הזה זה שאני יכול לחלק את הפולינום הזה לשלושה, ל- a, איפה הוא אומר לנו את זה? הנה, a, 1 חלקי x מינוס c בחזקת 1, ועוד
a2 חלקי x מינוס c בחזקת 2, ועוד a3 חלקי x מינוס c בחזקת 3. ראיתם? הגעתי עד החזקה של הביטוי שלנו. דבר דומה יהיה לנו עם הביטוי x בריבוע פלוס px פלוס q, כשהוא יהיה במכנה. מה אני מתכוון? אם יש לי פולינום, אני לא בטוח שזה פולינום, אלא צריך להיות 1 חלקי, יכול להיות שפה צריך להיות 1, לא משנה, אבל הרעיון, לא, בעצם זה בסדר, הנה בדקתי עכשיו, אוקיי, בדיוק כמו שכתבתי. עכשיו, אם יש לי במחנה x בריבוע פלוס px פלוס q, נגיד בחזקת 2, זה אומר שיהיה לי פה a1x פלוס b1 חלקי x בריבוע פלוס px פלוס q, אבל יש לי את חזקת 2 ולכן אני יכול לעשות עוד ביטוי. a2x פלוס b2 חלקי x בריבוע פלוס px פלוס q בריבוע. אוקיי? אז החזקה אומרת לי לכמה פולינומים אני יכול להפריד את הביטוי שלנו. אנחנו נראה דוגמאות לזה שקצת יבהירו את העניין. אז בואו נתחיל. נשאר מה קודם. אוקיי. רגע. אני מקווה שרואים טוב את, את מה שכתוב. טוב. אוקיי. ככה. אנחנו רוצים לעשות את הפולינום 3x בריבוע פלוס 2 חלקי x בריבוע פלוס 1 בריבוע. לעשות לו אינטגרל. קודם כל נעבוד על הביטוי עצמו. את הביטוי עצמו אנחנו רואים שיש לנו פה את המכנה בריבוע, וזה שוב פעם גורם ליניארי, שאמרנו גורם ליניארי זה x מינוס c בחזקת משהו, אז החזקה שלנו 2. מה שהדבר מלמד אותנו זה שאנחנו נוכל לפרק אותו לשתי גורמים. סליחה, אני התבלבלתי. שימו לב שזה x בריבוע פלוס 1 בריבוע, ולכן זה מהסוג השני, מהסוג הזה. כן? זה מהסוג הזה. זה לא מהסוג הזה, כי אלה גורמים ליניאריים, ואצלנו יש בריבוע, לכן הוא לא ליניארי, לכן הוא מהסוג הזה. דבר נוסף שלא אמרתי, סליחה שאני קודם חוזר, שהמשפט הזה אומר שמה שאמרתי עכשיו נכון, אם אפשר להציג את Q עם שיש ל-Q מקדם ששווה ל-1, ואז אנחנו יכולים להציג את Q כמו שהצגנו אותו מקודם כמכפלה כזאת, פלוס אומר המשפט שאנחנו דורשים ש-P המעלה שלו תהיה קטנה מהמעלה של Q. אוקיי? אז יש שני דרישות שלא אמרתי והייתי צריך לומר. אז פה אנחנו רואים ש אפשר להציג את Q ככה, ואנחנו נצטרך גם, אוקיי, אז נוכל להציג את Q ככה. אז פעם אחת יהיה לנו עם מכנה שהוא יהיה בחזקת 1, ופעם אחת בחזקת 2 עם הביטויים האלה. עכשיו, איך נמצא את המונים שלנו? את המונים שלנו אפשר למצוא, שימו לב גם שמעלת המונה קטנה מהמכנה, כן? כי יש לנו x בריבוע בתוך הסוגיים ובריבוע, אז פה מגיע לרביעית. אז אנחנו נוכל לעשות מכנה משותף, ונקבל את הביטוי הזה. עכשיו, הטריק הוא לפתוח את הביטוי ולהגיע למקדמים. כלומר, x בשלישית לראות מה המקדמים שלו, x בריבוע לראות מה המקדמים שלו, x לראות מה המקדמים שלו, ומקדם חופשי לראות מה המקדמים שלו. ככה להפריד את הביטוי. ואז אנחנו נוכל להשוות מקדמים. מה המקדם של a בשלישית פה? בעיקרון זה 0 a בשלישית, נכון? x בשלישית, סליחה. לכן, a שווה 0. מה אם בצד ימין המקדם של x בריבוע זה b, בצד שמאל המקדם של x בריבוע זה 3. לכן, b שווה 3. תהיתי פה. בצד ימין המקדם של x זה a ועוד c, בצד שמאל המקדם של
x הוא 0, אין לנו פה x. a ועוד c שווה 0. בצד ימין המקדם של b ועוד d, המקדם של x בחזקת 0 זה b ועוד d, המקדם של x בחזקת 0 זה 2, לכן b ועוד d שווה 2. וככה, בפתרון המשוואה הזאת, אנחנו מקבלים את המקדמים, והנה, לקחנו את הפולינום שהיה לנו, והצגנו אותו בצורה כזאת. למה זה הרבה יותר טוב? כי בואו תראו מה קורה. עכשיו אפשר לעשות לזה אינטגרל, כמו שאנחנו מכירים. אז האינטגרל הזה זה האינטגרל הזה פחות האינטגרל הזה. האינטגרל הזה זה לן, נוציא 3, זה יהיה לנו לן. ארק טנגנס, למה אמרתי לן? כי יש לנו פה x בריבוע, כן? אם זה היה לן, זה היה x בחזקת 1, סליחה. ארק טנגנס. ופה, כבר פתרנו את זה פעם, עם i'ים, אני מקווה שאתם זוכרים את הנוסחה, כשיש לנו חזקה, נכון? אני אזכיר לכם. יש פה נוסחה לאינטגרל של 1 חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע בחזקת m. כשm שווה 1 זה נותן לנו ארק טנגנס. כששווה יותר, יותר מ-1, אז יש לנו נוסחת נסיגה שבעזרתה אנחנו מגדירים מה האינטגרל. אז פה זה המקרה הזה. פה בעיקרון זה i שווה 1, ולכן זה ארק טנגנס. ארק טנגנס הוא פשוט x, 3 ארק טנגנס, כי יש לנו את ה-3 במונה, פחות אינטגרל של הדבר הזה. עכשיו, אינטגרל של הדבר הזה הולך לפי נוסחת הנסיגה, i שלנו שווה 2, לכן נעשה את כל הביטוי הזה כפול i1. אני אחסוך ממנו את כל החישובים, ורק נגיד שזה יוצא הביטוי הזה, פחות פה אני מציב את i2. נחשב את i2, נציב את הערכים פה, כן? m אנחנו יודעים שווה 1. a, אנחנו יודעים מה a? a שלנו, שזה המקדם של x, שווה 1, נכון? כן, אז פה אנחנו מקבלים חצי. x חלקי x בריבוע ועוד a שלנו שווה 1, סליחה, לא כן מקדם, כי פה יש לנו 1, כן? כי הביטוי באופן כללי נראה ככה. זה ה-a שלנו. ה-a שלנו שווה 1. מינוס חצי, אני עובר לזה רק פעם אחת. הנה, את זה עשינו, זה מבלבל. זה זה זה, ועוד 2 כפול 1 מינוס 1. חלקי 2 כפול 1. אז יוצא לנו פשוט 1, כל הביטוי הזה, נכון? זה 1. 1 כפול im, ש-im שלנו... אוי, זה מבלבל העסק הזה. כש-im שלנו זה הביטוי הזה, ו-n בו כפול 3. נראה לי יוצא פה חצי. 2 כפול 1, 1 פחות 1 זה 1. 2... חצי, סליחה. יופי, מפה הגיע החצי. כפול im, ש-im זה הארק טנגנס שלנו, בלי 3. כי אין לנו את המקדם 3 כאילו פה. נפתור, ונקבל את הביטוי הזה. וואי, הדברים האלה מבלבלים. תיזהרו לו להתבלבל כמוני. טוב, אז רק נעבור שנייה לזה שוב. היה לנו פה אינטגרל של מנת פולינומים. בעזרת המשפט שהראינו כרגע, הפרדנו אותו לשתי משוואות, לא משוואות. לשתי שברים, מצאנו את המונים לפי מכנה משותף, מצאנו את הנעלמים, הגענו לביטוי כזה, עשינו אינטגרל, אנחנו רוצים לעשות את האינטגרל של זה, זה אינטגרל של זה פחות אינטגרל של זה, זה ארק טנגנס, זה i1 בעצם, זה i1 עם מקדם של 3, הצבנו בנוסחה ל-i1, הנה זה הביטוי באופן כללי, הצבנו ב-i1, a שווה 1, ה-x הוא בריבוע, 3 מקדם, יצא לנו את זה. פה זה i2, חישבנו את i2, ואני מנצל שהתבלבלתי כל כך הרבה, אבל חישבנו את i2 בסופו של דבר, יצא לנו את הביטוי הזה, וככה חישבנו את האינטגרל. יופי. 4, קדימה. אנחנו נצא לחשב את האינטגרל לביטוי הזה, אבל קודם כל נתחיל מלפרק אותו. קודם כל אנחנו רואים מעלת המונה קטנה ממעלת המכנה, ולכן מתקיים המשפט. ואפשר לפרק את
מנת פולינומים הזאת. אז יש לנו פה שני דברים, אחד זה x בריבוע, ושתיים זה הביטוי הזה. אז x בריבוע הוא מהסוג של x מינוס c בחזקת m מסוימת, נכון? זה כש-c שווה 0, והביטוי הזה הוא מהצורה של x בריבוע פלוס px פלוס q, והוא בחזקת 1. אם ככה, אז הביטוי הזה יתרום לנו 2, גם שבר עם x וגם שבר עם x בריבוע, שוב פעם אנחנו עולים עד ל... עם חזקה, וזה יתרום לנו רק אחד, כי יש בו מעלה בחזקה אחד, הוא כי הוא בחזקת אחד. אז, זאת אומרת שאנחנו, קיים איזשהו שבר, שברים שמתקבלים מזה ככה ש-a חלקי x ועוד b חלקי x בריבוע, ועוד cx ועוד d חלקי הביטוי הזה, שימו לב איך עלינו פה ב-x'ים, ואיך מזה לקחנו רק אחד, רק ביטוי אחד, אפשר למצוא את המקדמים, שוב פעם, מחנה משותף, עם מתוך המחנה המשותף הזה לפתוח את הגורמים האלה ולהגיע למקדמים, כלומר למצוא, לסדר את הביטוי כך שיהיה מקדם ל-x בשלישית, מקדם ל-x בריבוע, מקדם ל-x, מקדם ל-x בחזקת 0, להשוות מקדמים, אז המקדם של x בשלישית פה זה a ועוד c, המקדם של x בשלישית פה זה 0, להמשיך, המקדם של x בריבוע זה זה, המקדם של x בריבוע הוא שוב 0, המקדם של x פה הוא זה, המקדם של x פה הוא 12, לכן יש 17. המקדם של x בחזקת 0 זה 5b, המקדם של x בחזקת 0 פה זה 5. מכאן להבין מה ה-a, b, c ו-d שלנו, שאלה הנעלמים. מכאן אנחנו יכולים להגיד איך פירקנו את המנת פולינומים הזאת. יופי, ועכשיו נעשה אינטגרלים. אינטגרל של זה, זה אינטגרל של 2 כפול אינטגרל של 1 חלקי x זה ln. ועוד אינטגרל של 1 חלקי x בריבוע זה אינטגרל של, אני מעלה את ה-x בריבוע למעלה, זה x חלקת מינוס 2 ולוקח אינטגרל. ופה זה אינטגרל של פונקציה קצת יותר מורכבת, שעשינו את זה באינטגרלים של פונקציות טרנזקציונליות פשוטות. אז אנחנו רוצים להביא, אנחנו יכולים לראות שאנחנו יכולים להביא את הביטוי הזה להיות כנגזרת של הביטוי הזה. ואיך נעשה את זה? דרך אגב, אני חושב שגם אפשר היה לשחק פה עם משפט שעכשיו אמרנו עם הפולינומים ולהוציא לזה שוב פעם גורמים, אבל אני אעזוב את זה כרגע כי אנחנו יכולים לעשות את זה בשיטה הקודמת יותר פשוט, למה שוב פעם להסתבך עם לפרק את זה. אז הביטוי הזה אפשר להביא אותו כנגזרת של הביטוי הזה. בואו נסתכל על הנגזרת של הביטוי הזה, זה 2x ועוד 2. אז נפריד 2x ועוד 2 ועוד 3, זה בדיוק הביטוי הזה. אז נפריד פה לשני אינטגרלים, אינטגרל אחד שהוא הדבר הזה, ואינטגרל שני שהוא הדבר הזה. אינטגרל ראשון, זאת אומרת שזה הנגזרת של הביטוי הזה, ולכן זה מה שיש לנו. אינטגרל שני זה 3, אפשר להציע אותו מחוץ לאינטגרל, dx חלקי הביטוי הזה. אוקיי. אוקיי. אז מה יש לנו? במקום הביטוי הזה אנחנו יכולים להגיע ללן לפי שיטת הצבא, נכון? להציב u שווה הביטוי הזה, אז du יהיה שווה הביטוי הזה, או dt איך לא תקראו לזה, ולהגיע ללן. ומהביטוי הזה אנחנו יכולים לעשות שזה arc tangens, כי יש לנו פה ביטוי בריבוע, ועוד איזשהו קבוע, אנחנו נוכל להוציא את הקבוע הזה. אולי תצליח לעשות את זה. נעשה. אז בביטוי הזה אנחנו לוקחים u שווה x בריבוע פלוס 2x פלוס 5, ו-du שווה הנגזרת של הדבר הזה, ואת זה אפשר לפתור, ומאכן אנחנו מקבלים ln. פה זה קצת יותר מסובך, אולי, ואנחנו יכולים להוציא... נגיד 4 גורם משותף, ויש לנו 3 חלקי 4 אינטגרל dx חלקי פה x ועוד 1, אז יהיה x ועוד 1 חלקי 2, כי למה חלקי 2? כי הכל פה בריבוע, ועוד 1. עכשיו יש לנו ביטוי שאנחנו יודעים לפתור, נכון? זה מהסוג של i שפתרנו לפני כמה זמן,
אז. מה שיש לנו זה ארק טנגנס של הביטוי הזה. פה 3 חלקי 4, 3 חלקי 2, ועוד C. אני קצת מתלבט למה זה 3 חלקי 2 ולא 3 חלקי 4, כי אמור להיות לנו בעיקרון, בואי נסתכל שנייה על היכולת שאני מפספס משהו. כי המקדם של ה-X הוא חצי, ולכן אנחנו כנראה נכפול בחצי. אני חושב ש באחד חלקי חצי, ולכן זה יהיה כפול 2. אני חושב שזאת הנקודה. תבדקו אותי, אבל המקדם של X זה חצי, ולכן הארק טנגנס הזה יקפל משמאל באחד חלקי 1 חלקי 2, שזה 2, ולכן ה-3 חלקי 4 יהפוך להיות 3 חלקי 2. חבל שלא בדקתי את זה לפני. אוקיי, אז מה קיבלנו? האינטגרל הוא כן, האינטגרל הוא זה. הביטוי הזה, כן, האינטגרל של זה, הביטוי הזה הופך להיות הביטוי הזה. הביטוי הזה הופך להיות הביטוי הזה. הביטוי הזה כרגע פתרנו, וזה זה פשוט. שוב, נחזור על התרגיל, היה לנו את הביטוי הזה. ראינו שהוא מורכב גם מהביטוי, קודם כל ראינו שאפשר להפעיל עליו את המשפט שלמדנו בשיעור הזה, כי פולינום המונה קטן מהמכנה, ובמכנה אנחנו יכולים להציג אותו בצורה של x מינוס c בחזקת משהו, כפול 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 x בריבוע פלוס pk, px פלוס q בחזקת משהו, זה ה-x מינוס c, או בחזקת 2, זה ה-x בריבוע פלוס px פלוס q, זה בחזקת 1. אם ככה, אנחנו יודעים שזה, בגלל שזה בריבוע, אז זה מיוצג פעמיים, פעם אחת כ-x, פעם אחת כ-x בריבוע. לכל אחד מהם יש, נקרא לזה מקדם. זה בחזקת 1, ולכן הוא מוצג פעם אחת, כאשר המונה שלו זה cx פלוס d. שוב, עשיתו מחנה משותף כדי למצוא את המקדמים האלה פה. הגענו לזה. עשינו אינטגרלים. ראינו שהאינטגרל של זה, זה לפי i-ים, ומה שנקרא אינטגרל לפי פונקציה רציונלית פשוטה, למרות שזה לא כל כך פשוט, אני חייב להודות. את זה פתרנו רגיל, את זה פתרנו לפי זה שמצד אחד הפרדנו את זה לשני אינטגרלים, שאחד מהם זה הנגזרת של המכנה, השני זה הביטוי הזה, ואז השתמשנו ב-i-ים, ואני מתנצל פה שהייתי קצת מבולבל, אני מקווה שגם לא טעיתי. אני ממליץ לכם לבדוק את מה שעשיתי כאן, לבדוק שלא טעיתי. אני אבדוק אחרי השיעור או משהו. אוקיי. והמשכנו, וגם, כאילו, אז זהו, סיימנו. פתרנו גם את האינטגרל הזה, סיימנו את זה. אין ספק שהחומר נהיה קצת יותר מורכב. תרגיל הבא. אנחנו עושים את האינטגרל של x חלקי x בריבוע ועוד 2x מינוס 3, האינטגרל הזה. הפעם אנחנו נראה ש... תסתכלו על המחנה רגע, אפשר לעשות עליו טרינום, כלומר לא יש שורשים ממשיים, ובמקרה שיש לו מחנה שורשים ממשיים, אנחנו נשתמש בזה. איך נשתמש? נפרק את זה לגורמים ליניאריים, ואז נעשה את זה לפי פירוק של x מינוס c. עכשיו, כל x מינוס c, שזה זה וזה, הוא בחזקת 1, ולכן כל אחד יתרום שבר 1. שבר הזה, שבר הזה. a ו-b, שוב פעם, נעשה... מחנה משותף x מינוס 1 x פלוס 3 כדי למצוא את a ו-b ונמצא a שווה רבע b שווה 3 רבע. לא הראיתי את החישוב אבל אוקיי, אם ככה אז יש לנו אינטגרל של רבע יוצא החוצה, זה ה-a ו-3 רבע גם יוצא החוצה, אינטגרל של dx חלקי x מינוס 1 ואינטגרל של dx x ועוד 3. שני אלה זה x בחזקת 1 ולכן זה פשוט לנים. הפתירה של זה היא יחסית בסדר.
ועכשיו נראה תרגיל שבו דווקא מעלת המונה גדולה ממעלת המכנה. זה, אנחנו לא יכולים להשתמש במשפט. מה שעושים מקרים כאלה, ודרך אגב אם אתם זוכרים, עשינו חילוק פולינום בדיוק של הביטוי הזה, זה פותרים חילוק פולינומים. בואו נעשה חילוק פולינומים לביטוי הזה. כשנעשה, ועשינו את זה כבר, נקבל x בריבוע מינוס 2x פלוס 4 עם שארית של 9 חלקי x ועוד 2. לזה אפשר לעשות אינטגרל. אז אינטגרל של זה, זה אינטגרל של x בריבוע, זה x בשלישית חלקי 3, אינטגרל של מינוס 2x זה מינוס x בריבוע, כי 2 מתבטא לנו, אינטגרל של 4 זה 4x, ואינטגרל של הדבר הזה, זה מוציאים 9 מהאינטגרל, יוצא לנו 9 כפול אינטגרל של 1 חלקי x ועוד 2, שזה ln. רק נראה רעיונות, ככה עשינו את החילוק פולינומים, התחלנו ב-x בריבוע, זה x בשלישית, פלוס 2x בריבוע, וככה אנחנו לאט לאט ממשיכים בבניית הפולינום הזה. אז פה יהיה לנו מינוס 2x, מינוס 2x בריבוע, מינוס 4x, מינוס, אני מקווה שאני לא אתאם מהמהירות הזאת. אם אני אתאה, אז תדעו שלפחות ניסיתי רק כדי להראות איך אנחנו עושים את זה. אוקיי? אז יצא לנו שהחלק השלם זה x בריבוע מינוס 2x פלוס 4, עם שארית של מינוס 9 חלקי x ועוד 2, ולכן חלוקה של x בשלישית מינוס 1 חלקי x ועוד 2, זה הביטוי הזה שהגענו אליו. ואינטגרלים זה ברור, האינטגרל הזה רק נעשה אותו בזריזות, 9 חלקי x ועוד 2, נראה למה זה לן, 9 אפשר להוציא מהאינטגרל, 1 חלקי x ועוד 2, אינטגרל של 1 חלקי x ועוד 2, זה לן x ועוד 2, ולא נשכח להכפיל ב-9, והגענו לאינטגרל הזה, וגם לא נשכח כמובן פלוס c. אם הוא ייתן לרשום את המילה פלוס c. יופי. אוקיי. אוקיי, ונעשה עוד תרגיל אחד אחרון. שהתרגיל האחד האחרון הזה יהיה x בריבוע פלוס 4 חלקי 3x פלוס, כתוב פה 1, כפול 4x בשלישית פלוס 4x פלוס 5. אוקיי. שימו לב שדרגת המונה קטנה מהמכנה, כי במכנה הדרגה הכי גבוהה זה, אנחנו רואים, אם אנחנו נפתח את הסוגריים זה יהיה 12x בשלישית, אז x בשלישית פה x בריבוע, אז אפשר להפעיל את ה... והמכנה מוצג כגורמים ליניאריים של... כמכפלה של הגורמים האלה, לא גורמים ליניאריים. ופה יש לנו את ה-x בריבוע פלוס px פלוס q. אוקיי, אז אפשר להפריד את זה לשברים. זה בחזקת 1, לכן הוא יתרום שבר 1. זה בחזקת 1, לכן הוא יתרום שבר 1. ואנחנו מחפשים את המקדמים של המונים. נעשה מכנה משותף כרגיל. נמצא ש-a שווה 1 ו-b שווה ל-c שווה מינוס 1. אם ככה, אז בעצם הביטוי הזה שווה לביטוי הזה, נכון? פשוט צבנו את המקדמים שמצאנו. ואנחנו נפתור, אינטגרל של 1 חלקי 3 x ועוד 1, זה אינטגרל שאנחנו יכולים לעשות בשיטת ההצבה. הנה, נקבל את הביטוי הזה. הצבנו t שווה 3 x ועוד 1, ו-dx שווה dt חלקי 3 לכן, ואנחנו יכולים לפתור את זה, זה יהיה ln כפול שליש יצא החוצה, קיצור זה ייפטר כ-ln של 3 x ועוד 1. עכשיו יש לנו את האינטגרל השני, שזה הביטוי הזה. אוקיי. האינטגרל הזה, שוב פעם אנחנו פותרים אותו בעזרת השיטה של לפתירת אינטגרלים של פונקציות רציונליות פשוטות, אז זה מתחלק לשני אינטגרלים. באופן כללי, הרעיון, אני מזכיר רק לחלק את זה לאינטגרל שבו המונה הוא נגזרת של המכנה, זה יהיה מה שיפטר כלן. השני, הוא ביטוי מהצורה הזאת שהוא יתפטר כארג טנגנס בדרך כלל עם ה-i'ים, כל ה-i'ים שדיברנו עליהם פעם. מה זה פעם? הפעם, אתם רואים כל פעם שאנחנו משתמשים ב-i הזה. אוקיי, אז x ועוד 1 אפשר להציג אותו כשמינית, 8x ועוד 4 ועוד חצי. למה? כי הנגזרת של 4x בריבוע ועוד 4x ועוד 5 זה 8x ועוד 4, כלומר זה. אם ככה אז נפריד, באינטגרל אחד יהיה לנו את כל הביטוי הזה, באינטגרל שני יהיה לנו את כל הביטוי הזה. הנה אתם רואים את הביטוי הזה כאן, השמינית יצא מחוץ לזה. הביטוי הזה זה הנגזרת של המכנה. עכשיו, חצי
יצא החוצה, גיבלנו את הביטוי הזה. נפתור את הביטוי הזה, אז יש לנו פה נגזרת של המכנה, ולכן יהיה לנו פה לאן, תעשו שיטת הצבא, תציבו זה U או T וזה DT, ותקבלו לאן. פה יהיה לנו שמינית, כי נוציא 4 מחוץ לסוגריים, וקיבלנו את הביטוי הזה. אוקיי, אז לפי איים לפתור, ואני כבר לא סגור אם זה מקדם של 1 או של x או 1, בכל אופן יש לנו פה מקדם של שמינית כפול ארק טנגנס של הביטוי הזה ועוד c. שימו לב שה-a שלנו, אני חושב שזה המקדם של x או 1, בכל אופן זה הנוסחה ל-i, ל-i שווה 1, כי החזקה של כל הביטוי הזה, כן, היא 1. אני מקווה שזה היה ברור. אני כן ממליץ לכם לעבור שוב פעם על הנוסחה ל-i, אתם ראיתם שאני בעצמי אפילו מתבלבל איתה. רק אזכיר מה זה i, כן? זה נוסחה לפתירת משוואות מהצורה הזאת. אני פשוט לא זוכר מה ה-a, אם זה המקדם של x. אני חושב שזה... הבנתי, זה המקדם של x. זה המקדם של x. אבל כשרשום פה 1. כשרשום פה 1. לדעתי זה המקדם של x כשרשום פה 1. זו דעתי. ולכן המקדם של x הוא 1, ולכן ה-a שלנו שווה 1, ולכן זה בעצם שמינית כפול, שימו לב שהנוסחה של a זה 1 חלקי a, ארק טנגנס של x חלקי a, אז יהיה כפול 1 חלקי 1, כי ה-a שלנו 1, ארק טנגנס של x ועוד חצי חלקי 1, כי ה-a שלנו 1, ולכן זה נפתר. גם מקודם, אני מתנצל שטעיתי עם הארק טנגנס, נראה אם אני אמצא את זה בשלוף, ואני אוכל להסביר את זה. אם אני לא אמצא את זה בשלוף, אוקיי, הנה, יופי. אז שוב פעם, אנחנו מעבירים את הביטוי הזה, כך שה-a'ים פשוט בלבלו אותי, כך שיהיה לנו ביטוי בריבוע ועוד 1, ברגע שיש לנו ביטוי בריבוע ועוד 1, אז המקדם של x הוא ה-a שלנו, ולכן ה-a שלנו הוא פה חצי, ולכן מה שיצא לנו פה זה 3 חלקי 4, כן, אתם מבינים מה אני אומר, בטח לא. 3 חלקי 4 אינטגרל של הדבר הזה, אני עשיתי פה כל מיני התחפשויות, לא הייתי בטוח איך הגענו ל-3 חלקי 2 ולא 3 חלקי 4, אז מה שעכשיו עסקתי זה כשאתה מעביר את הביטוי בצד ימין לחזקה ל-1, ואז המקדם של x הוא ה-a שלך. לכן ה-a שלנו פה, המקדם של x הוא חצי, אז יהיה חלקי כפול. אחד חלקי חצי שווה 3 חלקי 2. הקטן של ה-x שלנו, שה-x הוא בעצם, שה-x הוא בעצם x ועוד 1 חלקי ה-a שלנו, שה-a שלנו בעצם 2. אוף, לא מסביר את זה מספיק טוב. טוב, אני אמליץ לכם לעבור על זה, כי גם אני צריך לעבור על זה, כי אני לא עושה את זה מספיק טוב, ולדעת מה 1 חלקי a בנוסחה של i. אני ממש מתנצל שאני לא עשיתי את זה מספיק טוב. נמצוא את זה. כל פעם כאילו אני מגלה משהו אחר. טוב, אני מקווה שזה היה ברור. זה היה התעסקות עם פונקציות רציונליות לא פשוטות, שאנחנו בעצם נעשה זה וזה. יש לנו ביטוי, אנחנו מסתכלים על המחנה ועל המונה, אם המונה הוא במעלה יותר קטנה מהמחנה, והמחנה הוא בצורה של x מינוס c בחזקת m, או x בריבוע פי x ועוד q בחזקת משהו, או שניהם ביחד, אנחנו יכולים לפרק אותו לשברים, כל ביטוי יהיה, ייתן כמות שברים כמעלתו, ואנחנו נעלה לאט לאט בחזקה שלו, x ו-x בריבוע, ואז אנחנו נמצא את ה...
המונים שלנו. אחרי שאנחנו מוצאים את המונים שלנו, אנחנו מפרידים את האינטגרל, בדרך כלל האינטגרלים האלה פשוטים, והאינטגרל הזה הוא הקשה, את האינטגרל הקשה הזה אנחנו פותרים בעזרת השיטה פעם, שבדרך כלל זה מתפרק לשני אינטגרלים, אחד שהמונה שלו גזירה של המכנה, ולכן מתבטא עם לן, השני הוא ביטוי של ארק טנגנס, שאנחנו פותרים את זה עם I, ואני מנצל שלא עשיתי את זה מספיק טוב, ואז אנחנו מגיעים לביטוי סופי, תעברו על I שוב. תודה רבה. קרדיט לא לי, וזהו לכרגע.